אמרתי לך שבחיים האלה את ודאי לא אחת תיכשלי, תוכלי רק ללמוד בדרכים הקשות וללכת בדרך שלי. אמרתי לך שהעולם מתחלק לשני טיפוסים עקרונית, לאלה שיש להם מה לאכול ולאלה בלי תואר שני. מה יהיה איתי אמא? איך כל זה ייגמר? האחיזה מתרופפת בכל יום שעובר. אמרתי לך כסף לא גדל על עצים ופינוק לא הולך טוב עם עוני, ואולי תמצאי לך בחור עשיר שלא לקום כל יום לעבודה כמוני. אמרתי לך שאת יפה, תכניסי בטן, תרזי קצת בתחת. אמרתי לך יש ילדים רעבים, את תרוויח יותר אם תראי ככה. מה יהיה איתי אמא? אני לא מבינה איך גדלה וגדלה דאגה, אני נשארתי קטנה. אמרתי לך כבר שהוא לא בשבילך, מגיע לך מישהו יציב. הולכת חוזרת ילדה אומללה, אבל לא מוכנה להקשיב. אמרתי לך שאנשים רק רוצים לקחת ממך בלי בושה, כל מה שנשאר לך ילדה אהובה, תחליטי למי את מרשה. אמרתי לך את עשויה מפלדה וכל זה יישכח בוודאי. אמרתי לך כל מה שיש על גברים כנראה שהיה מאוחר מדי. מה יהיה איתי אמא? איך כל זה ייגמר? האחיזה מתרופפת בכל יום שעובר. מה יהיה איתי אמא? אני לא מבינה איך גדלה וגדלה דאגה, אני נשארתי קטנה. אמרתי לך פעם שאמא שלך היא לא ממש אמא נורמלית, תוכלי לנסות לשקר לעצמך, אבל מה לעשות, את דומה לי. מה יהיה